בחר בי. הפרחים שאת נתת לי כלו בינתיים דרכים בהן אני הלכתי, עכשיו חוזר לי כבודיי אחרי שלא מצאתי את שחיפשתי. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק. אני אדם משום מקום שמחפש לא רק סיבה לנשום. אחרי זה תענוג. בניתי לנו בית, כשהוא נולד אני נתתי את מה שלא היה לי. קוצים שמזכירים בכוח שלא נותנים לשכוח, דוקרים אותנו ולא מרפים. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק... יש קצת עייפות, תכף תעבור לי. עוד מעט אני אתחיל לרכב, אז אני אלך לישון קצת. תחנה ראשונה, בערך 50 קילומטר, שעה ו20, פדלאות, חבורה של זקנות, ילדות, לירן חולצה, זה לירן חולצה אפורה. רציתי לעשות קיצור דרך, ובקיצור דרך ברברתי קצת, אבל עשינו תיקון. עוקבים אחרי השמש, שבועים בתוך מעגלים, כולם מסובכים. האמת נחמד, עשינו קצת טכני, קצת צלעים, אני מפיל, הייתם עושים את הפסל צלעים? ואיפה אתם הייתם כשעומר שושני, מר עומר שושני, אין שם אף קיבינימט לתוך שלולית ביצה? לדרוש לא לבקש, ממה את מפחדת? אין מה לחשוב כשהוא אומר, אין זמן יפה יותר, מביא את היום. שנים הם שואלים, שנים לא מקשיבים, שומעים הכל בפה. רוכב אופנוע ישראלי נסע את כל הדרך הזאת בדרכי עפר. אנחנו שוחחנו איתו. שלום לעופר שושני. שלום ארד. כמה זמן לוקח מהגולן לאילת ובחזרה רצוף ברכיבת שטח על אופנוע? זה לקח בדיוק 29 שעות ו-54 דקות. אבל מי סופר? שלום לעומר שושני. אתה רוכב רלי, אופנוע. ושלום לישי קינן.
אנחנו מארחים את עומר שושני שארגן את המסע ואת שי יונוביץ' וחי יבלונוביץ' שבעצם השתתפו במסע הזה. במהלך שיטוטנו ברשת מצאנו דף מאוד מאוד מעניין. ים לים לים לים. 4 ימים. 4 ימים, 4 ימים מסע אופנועים בשטח, מסע אופנועים רציף בשטח, מעל 1,000 קילומטר. עומר שושני נמצא איתנו כאן, וגם אייל גולן, ששותף לפרויקט הזה. 4 ימים ופחות מיום. פחות מיום. משחק מילים שכזה. כן, 4 ימים פחות מיום. בואי שאתה עולה על האופנוע, וגם רוב הרכיבה מבצע בעמידה, ואתה לא יכול להרשות לעצמך טעויות, 0 טעויות ו100% ריכוז, כי כל טעות יכולה להיות לא פשוטה. רוכב מהכנרת לים התיכון, לים המלח, לים סוף. וזה סך הכל 1,000 קילומטר ב-20 שעות. ובין האהבה שלי, דרכה, והחיבור הזה ביחד הוביל למסע אקסטרימי, ארוך, שיכול להביא לידי ביטוי באמת את החצה של ארץ ישראל לרוחבה ולאורכה. תשמעו, הרבה המשרדים פה של האולפנים שלנו, גם של ערוץ הספורט וגם של ערוץ הילדים, זאת אומרת, הרבה דברים משונים עלו במעלית. אבל האופנוע שלכם, האופנוע שלך שאתה הבאת אותו והכנסת אותו פה אלינו, זה באמת אולי הדבר המשונה ביותר שעלה. בוא נלך לראות, תסביר לנו. אני רציתי לעלות אותו במדרגות, לא נתנו לי. כן. יש לו ריח טוב. ריח של בנזין, כן. פיזרנו לטסר לדעת.